אז נתחיל מההתחלה. זכר מאיר שפירא שעם ישראל ניתן מתנה גדולה. אחת לשבע שנים וקצת יותר מסיימים את הש"ס, והשמחה חובקת את כל עם ישראל מכל מקצה כדור הארץ עד קצה, ואיפה שיש לומדי תורה, ואיפה שיש יהודים שומרי תורה. מתנה גדולה היא העניין הזה. למה? זה ממש דומה מעין, זה כמובן שזה רחוק מאוד מהמציאות, אבל בכל זאת יש לזה הרבה דמיון. למה? מצוות הקל. מה זה מצוות הקל? כל שבע שנים, שימו לב, אני אעשה את המגבלה כאן, הגבלה. שבע שנים. כל שבע שנים, מחזור שמיטה נגמר, אז מוצאי השמיטה בחג הסוכות נאספים בבית המקדש, המלך קורא לפני עם ישראל את התורה. הרב רוטנר מכונה את זה קבלת תורה מחודשת, כאילו זאת אומרת לרענן את הקבלת תורה של עם ישראל. והנה כאן אנחנו מרעננים ממש כל שבע שנים את לימוד הציבורי הקבועייתיתים לתורה של עם ישראל, שזה עם ישראל נקרא עם הספר. עם הספר שאנחנו כל הזמן שקועים בלימוד התורה. כבר אחד מהאנשים שהתרחקו מעם ישראל הבין את זה, הוא ידע את התנ״ך, אמר, עם ישראל שקוע בלימוד התנ״ך כל כך, עד שלא שם לב מה שנעשה סביבותיו. עמים עלו על במתי ההיסטוריה ונעלמו, האימפריות צמחו ונבלו. עם ישראל שקוע כל הזמן בלימוד התורה, לא שם לב, הוא רצה להסביר מדוע עם ישראל הוא עם הנצח, עם הנצח בגלל התורה הנצחית שלו. אבל כל פעם צריך להתחדשות. היה מצוות הקדש בא להתחדש את העניין הזה, הקדש הוסיף עבד הנשיא המש"ס, שזה מעין התחדשות כזאת. לכן זה דבר גדול מאוד, הדבר הזה של נשיא המש"ס. עכשיו זה נקודה ראשונה שנסביר מדוע היא עושה כל שבע שנים, ואני רוצה להראות לכם שזה מעניין. אני מסתכל בחוברת שכתבתי לפני 15 שנה. אני כתבתי חבר בדיוק נשיא המש"ס לפני שני מחזורים, כי גם שם אני רואה שזה נופל בדיוק בזמנים שלומדים על תלמוד תורה. העניינים של תלמוד תורה. השנה זה עוד יותר בודט. התחיל בחנוכה נשיא המש"ס, כל החגיגות של נשיא המש"ס כבר היו בחנוכה, ונמשכים עד ח' טבת. ח' טבת זה ביום ראשון הבא יתחילו עוד הפעם את המחזור י"ד. של נשיא המש"ס. וכאן כדאי שנשים לב לנקודה הזאת, כמה זה מעניין, שלא סתם יוסף בתאריכים מסוימים, הקב"ה לא יכול לסובב את זה ככה. אחרי חנוכה, מה זה חנוכה? חנוכה מלמד אותנו יסודות גדולים. אחד מהם זה תלמוד בבלי, כי אמרנו כבר שעיקר מצוות נר חנוכה להדליק התחדש אחר החורבן, ובעיקר אנחנו מופיעים בתלמוד בבלי. בירושלמי אין הדלקת הנרות. בכלל. לא במשנה שחיוב של הדקה. אמנם כתוב במשנה שנר שהבעיר גמל לגבי הלכות נזקין, אבל זה לא כתוב שם לא על הנס ולא על החיוב, כי בארץ ישראל היה נר המערבי קבוע. עיקר נרות חנוכה זה בבבלי. לכן הגמרא בבבלי שואלת מהי חנוכה. אף על פי שכבר הרבה שנים היה חנוכה, הגמרא כאילו שואלת מחדש, מציבה את הנושא מחדש ועיקר הבבלי. למה? שימו לב, 36 נרות יש בנרות חנוכה, כנגד 36 מסכתות בבלי. עוד יותר. אנחנו רואים את העניין הזה של המנורה, עיקר, בחנוכה יש גם עניין של מנורה, לא די נרות, יש פוסקים שאומרים שאם אתה מדליק בכוסיות, אל תדליק כוסית אחת, אלא תמיד זה בצורה כדי שיהיה זכר למנורה. המנורה מזכירה לנו את נורת המקדש. אומר הנציב בלוז'ין, משה רבינו, כאשר רצה להתעמק בתורה שבעל פה שקיבל מהקדוש ברוך הוא, היה מסתכל במנורה. חנוכה, נרות כמניין הבבלי, מנורה כדי להזכיר לנו את העניין של תורה שבעל פה, ואכן זה מתאים מאוד שסיום הש"ס יהיה כעת דווקא בסביבות חנוכה, אבל יש עוד המשך. התחלה מחודשת זה בחטא. מהו ח' טבת? חנוכה הסברנו, חנוכה זה זמן של, ולא רק זה אלא, כמו נרות הקטנים של חנוכה שמאירים את החושך,
ככה כל יהודי ויהודי שמצטרף לדף היומי, אפילו מי שהוא עסוק כל היום במלאכתו ועיסוקיו, בכל זאת הוא, אני חושב שהוא דרך קטן שמאיר שם, לא, מאיר את העולם, כן, כמו שנראות חנוכה נועדו להאיר את העולם, גם הוא מאיר את העולם בעצם הדבר שמשתתף בשיעור יהדות הקבועים של עם ישראל. כדאי גם להזכיר פה משהו יפה, מה שכתוב בעיתון על המשמר לפני, כשאני עוד זכיתי לכתוב את החוברת הקודמת, כתבתי גם קטע מעיתון על המשמר, היה פעם עיתון על המשמר של השמאל הקיצוני של השומר הצעיר, ושם הוא כותב ככה, מה אנחנו חילונים ובקינה, איזה דף אנחנו נלמד יום יום, ומי יצווה עלינו ללמד את הדף יום יום, קינה בנו באמת, שאנחנו באמת מסמלים את עם הספר, ויהודים לומדים בקיאות.